גם אתן מרגישות את השינוי. אני יודעת שאתן מרגישות. האווירה הזהירה, זכרי אלפא מורידים פרופיל. מישהו רוצה להגיד משהו. את רואה עליו את ההרהור, אבל שותק. והתנצלויות. הרבה התנצלויות פתאום. פוגשת בוס לשעבר שלא ראיתי הרבה זמן. היי אורית, הוא אומר, הוא מתקרב לנשיקה על הלחי, אבל בדיוק אני מזיזה את הראש, אז יוצאת לו נשיקה באוזן. מיד הוא מתחיל להתנצל, לא התכוונתי לנשק אותך באוזן, כיוונתי ללחי, אבל יצא באוזן, אני לא התכוונתי. אוקיי, ראיתי מה קרה, אפשר להירגע. נתקלת במישהו שעבדתי איתו פעם, שיחה כיפית, מעלים זיכרונות, מזכירה לו בדרך אגב בדיחה שאמר לי אז, והוא בתגובה מחליף צבעים, לא, לא, היום אני לא מדבר ככה, היום לא הייתי אומר את זה. אפשר לחשוב מה אמרת, הכל בסדר, אני מנסה לפייס, אבל הוא ממהר פתאום, יאללה ביי. בהתקלות הבאה שלנו כבר ישפיל מבט, לא להסתבך. אנחנו בעיצומה של מהפכה. גברים מפנימים את הקודים החדשים, המרחב הציבורי משתנה לטובתנו, כבר עכשיו נשים מרגישות בטוחות יותר. אבל כשאני מסתכלת סביבי, אני רואה גם יותר מדי גופות. גוויות של גברים בכל מקום, פצועים, הלומי קרב, הם מתים מפחד. כי אנחנו יורות עכשיו לכל הכיוונים, ויש גם חיסולים שלא בצדק. שיימינג על מילה שנאמרה לפני 700 שנה, חיזור גרוע שמקבל פרשנות של הטרדה מינית. בנות, בואו נוריד את הלהבות. בואו לא נהרוס הכל, נשאיר איזה גשר. הרי יש גם כל כך הרבה גברים טובים. אנחנו לא רוצות להעמיד את כל המין הגברי מול כיתת יורות. הכוח בידינו, אבל כדאי שנשתמש בו בחוכמה. בסופו של דבר, הגברים הם השותפים שלנו. אחרי המלחמה הזאת, נצטרך לעשות איתם שלום.